היי, ברוכים הבאים לערוץ פיסטוק שואו. מתי פעם אחרונה ראיתם סרטון כל כך חמוד? עם הרבה חיות חמודות שמחממות את הלב. היום אני אראה לכם חמשת החיות הכי חמודות שיש. בואו נתחיל. מספר 1. דוב הקוטב הוא התורב היבשתי הגדול בעולם, שהשכבה העבה של הפרווה והשומן מאפשרת לו לחיות בתנאי האקלים הקיצוני של קודקוד כדור הארץ, וליהנות מהחיים המשלבים יבשה ומי קרח הקפואים בקוטב. דובי הקוטב יכולים להגיע למשקל כ-900 קילוגרמים, ומגורים כל כך קטנים וחמודים הם גודלים להיות טורפי על. לצערנו, בגלל המסת קרחונים בקוטב הצפוני, שטח המחיה שלהם נהיה קטן יותר כל הזמן, וכנראה שבעוד כמה מאות שנים כבר כמעט ולא יישארו דובי קוטב. מספר 2. הרמין. מין של סמור שהוא קרוב משפחה של הבואש. הזנב שלו באורך כ-10 סנטימטרים, מהווה כמעט מחצית מאורך גופו, שהוא 25 סנטימטרים. הוא אוהב לאכול חולדות, עכברים ועופות, והוא ממש ממש חמוד. מספר 3. לוריס האיטי הוא חיה עם זוג עיניים ענקיות ומתוקות כל כך. אפשר להבין למה ראיית הלילה שלו משובכת. אפילו עמוד השדרה שלו מצויד בחוליה נוספת שמאפשרת לו לנטר בגמישות בין הענפים. הרבה אנשים חולמים לגדל אותו כחיית מחמד, אבל זה לא מתאים לכולם. מספר המדינות המתירות בחוק לגדל אותו מצומצם, וזה מה שמוביל למסחר בלתי חוקי באלפי דולרים לכל קוף. מספר 4. תמנון דמבו. ידעתם שהאוקיינוס מלא ביצורים מופלאים, ולקח שנים לחשוף את תמנון הדמבו בעומק של 7,000 מטר. במים נמצא תמנון במראה של פוקימון, וזז בעיקר באמצעות אוזניו, הסנפרים המופלאים שלו. ואת זה הוא עושה רק כשהוא מחפש טרף. בכל שלב אחר, נוח לו לרבוץ על קרקעית הים. מדענים מאמינים שקיימים עוד סוגים חדשים, אך הם עדיין לא נמצאו, ולכן מוגדרים עדיין כתעלומה. מספר 5. אקסולוטל מקסיקני הוא יצור קטנטן ואקזוטי ממשפחת הדוחאים, ונדמה כאילו הוא אף פעם לא מפסיק לחייך. גופו העגול והשטוח יכול להגיע עד ל-30 סנטימטרים. אפשר למצוא אותו בצבעים שחור, ורוד או חום. האקסולוטל הוא כמו ראשן שמתפתח לאורך כל ימי חייו. אגב, גופו הגמיש מסוגל להצמיח זנב ואיברים חדשים בקלות תוך שעות ספורות. אני מקווה שנהניתם מהסרטון והיה לכם מעניין. אם כן, שימו לייקים, תירשמו לערוץ ותכתבו לי בתגובות אם אתם רוצים פרק 2 לחיות הכי חמודות בעולם. ניפגש בסרטון הבא. ביי!